אם החיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים. השיר שאני הכי אוהב קודם כל זה ים הרחמים. זה שיר שמבחינתי הוא כאילו הוא פשוט כל מילה שם, כל מילה שם מבחינתי היא סוג של אבן דרך בחיי. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים. אולי אחרי הכל. What the fuck? What the fuck? עשיתי שפן גבות ולק. What the fuck? What the fuck? זמרת מאוד מוכרת שלחה לי שלחה לי את השיר של איזה כתבה לי כאילו כך משכך כאבים לפני וסקית הקעה אחרי. What the fuck? What the fuck? רגע רגע, מה אני עושה? ההבדלים במילים, בסגנון, בז'אנר ובלחן שבין ים הרחמים של קובי אפללו לבין What the fuck של עדן בן זקן, בתוספת פוסט אחד ויראלי במיוחד, פרי מקלדתו של הזמר והיוצר הוותיק, הצליחו להציץ השבוע שערה מוזיקלית שהגיעה די מהר לטונים גבוהים במיוחד. הרגשתי כמו ילד שלא שצועק המלך עירום, שלוחש, נכנס לאולם מלא אנשים ואומר המלך עירום, ופתאום הוא מקבל נכון! המון אומנים חושבים ככה. המון, המון, אבל הם לא מעזים לדבר. אף אחד לא אומר. אפללו היה זה שהחליט לשבור את קשר השתיקה לכאורה בתעשייה ומחוצה לה, ולצאת במלוא העוצמה נגד הסלנג ונגד הכללות בשלל להיטים מבית היוצר של כמה מהזמרים הצעירים המצליחים ביותר כיום כאן בישראל. זה בא מן השתיקה. לפעמים נדמה לי שגדל פה דור של מוזיקאים שמתחרה מי יביא את הטקסט הכי נמוך ומטומטם בשם המגניבות הדפוקה שמוגדרת על ידי אנשים שחיים בסרט שהם וואו כזה, כאילו מגניבים נמוכים. למה היום המגניבות היא להיות כזה נמוך? המגניבות היום דפוקה. הנמוך זה הפופולרי ביותר. בוא נהיה נמוכים, בוא נקלל, בוא נהיה פרובוקטיבי. אז המגניבות של עדן בן זקן ושל נועה קירלי דפוקה? תשאל אותי איזה שירים אני מכיר של עדן בן זקן, אני אגיד לך שניים שאני מאוד אוהב, שכנראה שהם נקלטו לי. איזה? למשל, מלכת השושנים, זה אחלה שיר חפלה, אחלה שיר מרים. קוראים לי בשכונה, מלכת השושנים, כל מה שבן היד אני אופן. וזה פופ, וזה מצליח, וזה של עדן בן זקן, וזה של... אפשר! שלבבות אני שוברת לתחתיר. עשיתי שפם גבות ולק. What the fuck? What the fuck? אני חושב שהיא הרבה יותר חכמה מזה. יצא לי לפגוש אותה, בחורה מקסימה, והיא בחורה מבית עם המון ערכים. המון המון ערכים. אבל אני חושב שיכול מאוד להיות... אז מה קרה? אני חושב שבסופו של דבר, זה העבודה אצל הלהיט. בכלל, התעשייה החדשה, שעובדת הרבה יותר על כמויות, עובדת פחות אכפת לה איכויות, פחות אכפת לה אידיאולוגיה. עדן בן זקן, לדברי אפללו, היא ממש לא משועבדת היחידה לשימוש בשפה מהסוג הזה כדי לייצר להיטים. מנועה קירל ועד הנזק, רבים וטובים כבר הפכו לשגור כל כך את השימוש במילה פאק. Please don't suck, because I've been let down enough. I think I might call it love, so baby, don't fuck this up. אוקיי, בסופו של דבר, את חיה עם זה בשלום, זה שלך. הרבה אנשים, לא כולם, הרבה אנשים אהבו את זה, אבל הרבה מאוד אנשים זזו באי נוחות ולא אהבו כלום. כולם בבגד ים וגופיות, יש אווירה מהחמוציות, הבנים מראים את הקוביות והבנות חמות כמו הוגיות. שמע, אני לא הייתי שר את זה. לא יודע, אבל לדעתי זה כן, זה מיועד לנוער, לא? כולם בבגד ים וגופיות. שומע מילים כמו הבנות חמות כמו הוגיות. אני זז בי נוחות. אני זז בי נוחות, מה אני אעשה? אני כאילו עוד פעם, לא יכול... כולי חוגיה חמה קוקי, תנור. קפת פה על קריש חוש לוקי, ברור. מיקי מיקי מהבקבוקי, אסור. חוזרת אחריי כמו טוקי. חמות כמו הוגיות, קצת החפצה. זה קצת החפצת נשים, זה קצת לא יודע מה זה... לא הייתי רוצה ש... אני אגיד לך ככה, בסדר? הכי פשוט, הכי אמיתי. לא הייתי רוצה שאף ילד ביפ יגיד על הבת שלי, על הבת שלי, את חמה כמו הוגיה. והיא אומרת
את קקדילה, לה, לה, מה קרה, לה, לה, ושוטה, לה, לה, והיום היא בכלל עומדת, חה, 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 מה שלי. מה חשבת נגיד על קקדילה של עומר אדם? עוד פעם, אני חושב שזה, עוד פעם, זה משהו שאני, אני אישית, לא הייתי שר. דברים לא קורים סתם, אנשים לא זזים באי נוחות סתם. אם הכל בסדר, אם הכל בסדר, לא זזים באי נוחות. זה, אני חף מאחריות, אני בד בוי, אני מגניב, אני עובד בתעשיית הלעיתים, זה מה שהולך, זה מה שאני רוצה. אז אתה פחות, אז תבוא תגיד, אתה פחות אומן, אתה יותר כלכלן. יגידו עדן מזקן, נועה קירל, אנה זק, עומר אדם, זאת המוזיקה שלנו, אנחנו לא באים לחנך אף אחד, אנחנו רוצים לעשות פאן. קובי, בוא תפוס 10 מטר, תעסק במוזיקה שלך, שחרר אותי, מי שמך, מי אתה. אוקיי. What the fuck? אני אומר, אני לא שם, לא, אף אחד לא שם אותי, ואני לא נמצא באיזשהו מקום, ואני לא איזה, עכשיו מבקר מתנסה. זה נשמע לחלק מהאנשים כמו התנסות מסוימת. זה לא התנסות, זה אבא שמבקש מהאומנים שהילדים אוהבים, תהיו טיפה אחראים. אני בא אליו בבקשה, וואלה אחי. היום ליבי אלייך יאיר. אם אין מבוגר אחראי, והכל הולך אחרי הרשתות, והכל, שום דבר לא סופר איכות, אלא סופר רק כמויות, אז אנחנו צריכים להיות המבוגר האחראי. הספק בקשה, הספק דרישה הזאת של אפללו מהאומנים הצעירים, הצליחה לעורר את זעמם של לא מעט זמרים כאלה בתחילת דרכם, במפגש שיזמנו בינם לבינו. אני חושבת שלכל מוזיקה יש מקום, וכל אחד יש לו את העולם תוכן הפנימי שלו. העולם שלו לא יותר טוב מהעולם שלי, והעולם שלי לא יותר טוב מהעולם שלך, וזה טוב שיש את כל האופציות. אני נגיד, אני ראפרית, יש לי אלבום בחוץ, אני מקללת בשירים שלי, אני לא יוצרת אומנות כדי לרצות אף אחד, אני עושה את זה כתרפיה לעצמי, אז אני לא מבינה למה אני צריכה לצנזר את עצמי כאילו. אבל בסוף זה חופש ביטוי שיש לנו כאומנים, לבוא ולהגיד את המילים שלנו ואת הדברים שאנחנו עוברים, וככה אני רואה את זה, באמת. אני גדלתי על אמנם. שהוא חולה נפש, הוא היה, יש לו שיר שהוא קובר את אמא שלו ועודה בחיים, וזה כאילו, זה חולה נפש, כן? אבל זה כאילו איכשהו, זה ייצב לי דרך, זה כאילו, לקחתי את זה בפרספקטיבה שלי, היו לי הורים, ואני מאמין שגם אתה כזה, שכאילו, אתה תכווין בדרך הנכונה. וכמו בחיים שלפעמים אנחנו מורכבים מדי ועמוקים מדי ומתעסקים וחושבים כל הזמן, אז לפעמים זה בדיוק מה שצריך, על לא לחשוב. פשוט לנתק את הכל, להקשיב למשהו קליל וכיפי, וליהנות מזה. אתם יודעים שהדבר הכי קשה למוזיקאי, אני עוד שנייה סוגר עשור שני, הכי קשה למוזיקאי זה לא לפרוץ, ולא להביא את הלהיט הראשון. להישאר בתודעה, להישאר רלוונטי. אני, כאילו מהניסיון שלי, בא כדי לתרום לאמנים צעירים. וגם, תקשיבו, תנסו ליצור שירים, לא, באמת, כעצה. אתה רוצה, תיקח את העצה. אתה לא רוצה, תגיד לי, לך קיבין עם העצה, סבבה. הכל טוב, אבל תנסה ליצור, בשבילך. נסה ליצור שירים שיהיו רלוונטיים ל-30-40 שנה, זה הכי קשה. לטובתכם, גם לטובתכם, שלא תהיו איזשהו גימיק חולף. למה השירים שלך יותר טובים מהשירים של עדן בן זקן, של אנה זק? אני לא אומר יותר טובים, אני אומר יותר אחריות, שיש להם יותר אחריות. אני אומר כאילו יותר מכבדים את השפה, טעמי האישי זה רדוד יותר. ויסכימו איתי המון המון אנשים, כמו שקרה. זה רדוד יותר. אתה אומר, הקהל יבין די מהר ויש סיכוי שיברח. קלאסיקות יוצרים, בגלל שמה שהכי חשוב, זה לא מה שהולך עכשיו, אלא מה שהולך תמיד. אני חושב שבכלל, באופן כללי,
קלאסיקות, זה משהו שאנחנו כמוזיקאים צריכים לשאוף אליו. טוב, לקהל לא בורח. קהל מכבד את השירים האלה. חכה. אם היו בי מילים לתאר, אז לבטח הייתי אומר. גם במחלוקת הזאת, הצדדים כנראה יסכימו שלא להסכים. הוא כנראה דיון ודיון חשוב, שבוער בעצמותיהם של המון אנשים, בגלל זה הגיע לאן שזה הגיע. לא ציפיתי שזה יחולל כזאת שערה. יש מי שימשיכו להתרגש מים הרחמים, ויש מי שכל רצונם הוא לעשות שפם גבות ולק. תשמע, אתה יודע מה הכי מצחיק? שאחי, אם אני מתעצבן בכביש, יש מצב שאני אגיד what the fuck. אתה מבין? אבל אני לא יודע, אני חושב ששיר הוא קצת... זוזי. אנחנו גם רוצים ששירים ירימו אותנו מעל חיינו, לא?